היי, אני יונתן צ'מה, מרצה יועץ ומלווה לכלכלת המשפחה, ונמאס לי. נמאס לי לראות הורים שעובדים קשה לטובת המשפחה, נופלים למלכודות של הבנקים, ובלי לשים לב, מתעוררים יום אחד לדפיקות חזקות בדלת. תבינו, ראיתי את זה קורה מול העיניים שלי יותר מדי פעמים. גם אבא שלי, בארגנטינה, שעבד 16 שעות ביום בעסק שלו והכניס לא מעט, אבל לא הבין כלום בניהול כלכלי של משק הבית. מה שהוביל אותו לפשוט רגל, להתגרש ולהשאיר אותנו, הילדים, בלי גב כלכלי. בדיוק בגלל זה הקמתי את פלוטוס, כדי לעזור לכם לחיות את החיים שמגיעים לכם. דרך ניהול נכון של כספי המשפחה, מחיקת חובות והלוואות, יציאה מהמינוס, וכל זה עם שמירה על איכות חיים. אז אם אתם רוצים לדעת כמה כסף יהיה לכם בפנסיה, לחסל את החובות והמינוסים ולקבל אופק כלכלי שיסדר אתכם ואת הילדים, הכניסו עכשיו, כאן למטה, את כתובת המייל שלכם, ותקבלו ממני מיד סדרה של סרטונים קריטיים לניהול כלכלת המשפחה. ונתראה מיד בפנים.